נכון? רגע, עכשיו למה? ברוך ברוכה לארץ. תן לנו בבקשה משפט תגובה שלך לגבי האשמות של המושב. גולן פרומן. סליחה? לכו אחורה, בואו נלך אחורה. לכו אחורה, רבותיי. לכו אחורה. מה נסגר איתכם? לכו אחורה. אני עברתי תקופה מאוד קשה. באתי ארצה להיות עם המשפחה. בשלב זה אני לא יכול להרחיב מאחר והנושא נמצא בטיפול משפטי. תודה. אבל מה הגרסה שלך להאשמות של המושל? אחר שאתה ניסה לסחוט אותו. יכול להגיד את זה בסדר? English, sir? כמה זאת אמור להיות פה בארץ? מי אנחנו